نخطط كاريغا أكنسيا شيل أبيزا أكنسيا أزو إكنسيا أتيكا بات كيم أت تشامو تشانا شبنس ساردا على يوم زمينيان شلو يتموتت אף פעם, לא קרס אף פעם, למרות הרעידות אדמה, ויותר מזה, למרות שאתם רואים פה בניין של המון המון שנים לא היה כנסייה. כי הבניין הזה כנראה מהר אחרי התקופה של הצלבנים, הבניין הזה הפך לאורווה. היו פה סוסים, או מקלט צאן, היו פה עזים, כבשים, והערבים ששמרו הדליקו פה מדורות. אבל הבניין, בזכות הקירות העבים, לא קרס. עובי קיר פה זה מינימום 2.40 מטר, עובי. הקיר הכי עבה של הבניין מגיע ל4 מטר עובי ביסודות. אתם רואים בחלק המזרחי של הכנסייה ציורי קיר, פרסקות, גם מהמאה ה-12. וזה דבר כל כך נדיר, שברשות העתיקות ביקשו מאיתנו שלא נשחזר את הציורים כדי לשמור על האותנטיות של הציורים. הציורים האלה התפוררו במהלך כל השנים כשהבניין הזה היה נטוש. הם התפוררו בעיקר בגלל האנשים ששמרו על העזים שלהם פה, הערבים, הם זרקו אבנים, הם מחקו את כל הפנים כי אסור בדת האסלאם לצייר דמויות. הסגנון של הציורים הוא סגנון ביזנטי. כי האומנים שעבדו פה בימי הביניים היו ככל הנראה פרובוסלבים, יוונים אורתודוקסים. למרות שהכנסייה הייתה קתולית לטינית. יש פה גם שילובים. עכשיו, מה שיוצא מן הכלל פה זה גם העד, והבטחתי שאני אשיר את מה ש... השיר ששר, אחד מהשירים ששרנו, אני והחזן, זה שיר ידוע מהמזמור בספר התהילים על נהרות בבל. שני הפסוקים ששומעים בחתונות. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיכית וכו'. עכשיו אולי אני אשאיר אותו. אני מקווה שיש לי עוד קול, אבל לא בטוח. Thank you.
ירושלים יכולה להיות עיר השילובים, עיר המפגשים, עיר של הרמוניה. וזה מוכיח את זה. נזיר נוצרי, קתולי, עם המבטא הצרפתי שלו, שר בעברית עם חזן של בית כנסת, בכנסייה צלבנית, בכפר ערבי מוסלמי, בארץ יהודית. ואני קורא לזה הקסם של ירושלים. וזה מוכיח שאסור להרים את הידיים אף פעם. למרות הכל, אסור לאבד את התקווה אף פעם. יש תמיד תקווה. הנה, השם שומר. Есть мой. Вот я вот отсюда. Ну, продолжайте.